וידאו זה הינו וידאו מיוחד שנערך על יחסו המיוחד של הרבי לצלמים. חלק מהקטעים שיובאו כאן הינם פרסום ראשון, מוקדש לרפואת לוי יצחק בן אסתר שיינדל לואיס. פעמים רבות הגיעו מהטלוויזיה האמריקאית לצלם את הרבי. להלן נראה וידאו מאחת מהזדמנויות אלו. וידאו זה צולם בחוף א' שבט תשנ"ב על ידי הטלוויזיה האמריקאית. וידאו זה הוא מהאיכותיים ביותר שזכינו לראות מהרבי. צלמי הטלוויזיה הגיעו בהזדמנות זו עם הציוד החדשני ביותר לאותם הזמנים. כפי שרואים בווידאו זה ישנם זוויות צילום נדירות ביותר בחלוקת הדולר. בדרך כלל נהג הצלם לעמוד בצידו השמאלי של הרבי. כפי שנראה כאן, הווידאו צולם מכל הכיוונים, באישור מיוחד לעובדי הטלוויזיה. כפי ששמים לב, איכות הצילום גבוהה מהרגיל. בווידאו זה מופיעים הסברים באנגלית על חלוקת הדולרים. הרבי בירך כל אחד ואחת והשיב לבקשות עצה וברכה אישיות. מדי יום ראשון עמד הרבי על רגליו ללא הפסקה במשך החלוקה, שארכה עד 7 שעות. כאשר תינוק עבר ליד הרבי היה מניח את הדולר על גופו הרך של התינוק. שימו לב לזוויות הצילום הרבות והנדירות. גם את הצלם הרבי לא שכח. הרבי נתן לו דולר באופן נדיר ומיוחד, שראינו אך ורק פעם אחת. לפעמים הצלמים בעצמם היו עוברים בחלוקת דולרים. צלם טלוויזיה. בכל פברנגן היו כל המשתתפים מחזיקים בידם כוסית לחיים ומחכים שהרבי יאמר להם לחיים. ובאמת כל פעם בזמן הניגונים היה הרבי עונה לכולם לחיים ולברוך. בין המשתתפים היו כמובן הצלמים, אחד מאחור שצילם את הקהל ואחד מול הרבי בכדי לצלם את הרבי כל זמן הפברנגן. הצלמים בדרך כלל לא נמנו בין חסידי חב"ד ולכן לא בדיוק הכינו כוס בכדי שהרבי יאמר להם לחיים, אבל גם אותם הרבי לא שכח. שימו לב, העיניים של הרבי ממש אל תוך המצלמה. הצלם היה שקוע באמצע להסריט והוא לא שם לב מה קורה מסביבו, אז הרבי הסתכל אל תוך המצלמה וסימן לו לומר לחיים.
הצלם לקח כוסית ממי שהיה לידו ואמר לחיים חזרה אל הרבה ושתה את הכוסית. הרבה מחייך. הרבה מורה לצלם שמאחוריו שמצלם את הקהל לומר לחיים. הרבה עונה לו לחיים ולברכה וגם לכל מי שמסביבו. הרבה אומר לחיים לקהל, שימו לב עוד רגע, הנה הצלם מחזיק את הכוסית לחיים שהוא לקח מאחד החסידים שהיו לידו, הוא אומר לרבה לחיים. בפברנגן הזה גם יש שני צלמים, אחד מאחור ואחד מלפני הרבה, שמסריט את הרבה. כאן הרבה אומר לחיים, דבר ראשון, למי שיושב מולו, לצלם שמסריט את הרבה. הצלם מסריט, והוא שם לב שהרבה אומר לו לחיים. הרבה מסמן שוב, מחפש כוסית לחיים ממישהו, מקבל, חיים ולברכה. ומיד חוזר לעבודה שלו. הרב אומר גם לחיים לצלם מאחורה, שצילם את הקהל. עוד שנייה תראו גם אותו, הנה. עכשיו הרב אומר להם גם כמה מילים. Forget for a moment about your profession and say לחיים, it's all around. שנים רבות היה צלם קבוע שתפקידו היה לצלם את הרבה בתפילות, התוועדויות וכו'. צלם זה קיבל פעמים רבות יחס מיוחד מהרבה. בקטעים הבאים נצפה בחלקם. רב לוי יצחק פריידין. מוצאי שמחת תורה תשמ"ד. חלוקת קוישל ברוכה. בחלוקה השתתפו שני צלמים. הצלם לוי יצחק פריידין והצלם שאנחנו רואים עכשיו מצלם. באמצע החלוקה מסמן הרבה לשתי הצלמים לבוא ולעבור לקבל קוישל ברוכה ולצלם אחד את השני. הנה לוי יצחק פריידין בצד שמאל מסמן לצלם השני איך בדיוק לצלם אותו ומושיט לו את המצלמה. הצלם השני מצלם את רב לוי יצחק פריידין ולוי יצחק פריידין מסריט את הצלם. כמובן שהצלם השלישי נשאר בחוץ. הרבי יוצא מקוישל ברוכה בסיום החלוקה. חופבוב אלול תשמ"א. הצלם רב לוי יצחק פריידין מסריט את הבית של הרבה, רחוב פרזידנט 1304. הרבה יוצא מהבית. הצלם רב לוי יצחק פריידין אומר לרבה בוקר טוב. התגובה של הרבה הייתה הושענא רבה תשנ"א. בזמן שכל הקהל היה עסוק בלהגיד תהילים, היה הצלם רב לוי יצחק פריידין כנראה עסוק מדי, ולא החל עדיין באמירת התהילים, אבל מישהו שם לב. הרבה מסמן לצלם לוי יצחק פריידין לומר תהילים. שימו לב, ההסרטה העליונה בצד שמאל זה ההסרטה שלוי יצחק מסריט מהמצלמה שלו. הרבה מסמן למישהו מהקהל להביא לו תהילים. מוצאי שמחת תורה תש"מ. הרבה עושה הבדולה לפני חלוקת קוישל ברוכה. הסרטה זו הוסרטה ממסרטה של ילד קטן שהגיע יחד עם אביו עם מצלמה פרטית והחל להסריט את הרבה בחלוקת קוישל ברוכה. בחלוקה זו הילד חווה חוויה מיוחדת
שאותה הוא יספר בהקלטה באנגלית, ונתרגם את זה לעברית. השם שלי הוא מוישה מלמד, ואני רוצה לחלוק איתכם כמה רגעים מיוחדים ואישיים שהיו לי יחד עם הרבה בחלוקת קיישל ברוכה זו. קיישל ברוכה היה תמיד אטרקציה מיוחדת. הרבה היה מאוד שמח, הרבה שירים היו שרים, ותמיד היה כיף לראות את החזן ברל זלצמן מנגן שירים ברוסית. אבא שלי לקח אותי מוקדם בערב כדי שאוכל לקבל קיישל ברוכה. הרב שם לב אליי ושאל האם כבר קיבלתי קיישל ברוכה. עניתי בחיוב, והרב שאל האם לקחו וידאו שלי כשקיבלתי קיישל ברוכה. הרב ביקש ממני להביא את המצלמה למישהו אחר שיסריט אותי ולעבור שוב לקבל קיישל ברוכה. שימו לב, זה המצלמה שלי. הרב גם ביקש מהצלם הקבוע שעמד שם לקחת תמונה, וזו התמונה. הקהל ממשיך לנגן ולשיר עד סיום חלוקת הקיישל ברוכה. כמובן שגם הסרטות אלה הם מהמצלמה הפרטית של אותו ילד. לפברנגן זה הגיע צלם לא קבוע וצילם את הרבה במצלמתו הפרטית ונעלם מיד. הרבה פנה אל החויזר רבי יואל קאן וביקש ממנו לשאול את הצלם. כפי שנראה, רבי יואל קאן ניגש לרבה אחרי שהרבה קרא לו. רבי יואל הלך לחפש את הצלם שצילם לפני רגע את הרבה. רבי יואל חוזר ואומר לרבה שהצלם עוד לא למד תניא. רגע, אבל מאיזה תניא הוא ילמד? גם על זה הרבה חשב. הרבה הביא לרבי יואל תניא שייתן לצלם ללמוד ממנו. כמובן שכמו כל חסיד יש חשש שהצלם ישאיר את התניא אצלו, אז הרבה הבהיר שהתניא צריך לחזור. לפנינו קטע מדלת ניסן תופשין ממלף, בו הרבה ניגש לבחור שצילם ושאל אם למד תניא באותו יום, והצלם מרוב בעלה קיבע את המצלמה. שמצפים להתגלות מייחלים. כל שבוע מחדש